ימינך אתה תרצה אורך קבל רינת עמך סגבר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במזבותה וציוונו להליג נשק שבת קדוש, שבת שלום! קדוש ברוך הוא, הללויה! שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, אחד! אמן סלד, אמן סלד, אמן סלד, אמן סלד! שלום לישראל! בשלום לירושלים, האם זו אור אל עליון, אמן סלד, אמן סלד, אמן סלד, הללויה. ברוך השם, השם ברוך, חג שמח סוכות, אמן סלד, אמן סלד, אמן סלד, ברוך השם, השם ברוך, הללויה.